אז אנחנו נמצאים בעשרת ימי תשובה. כמובן, זה הזמן לדבר על תשובה. תשובה. כמה קשה, כמה קל. משה רבנו אומר, פרשת ניצבים, לא בשמיים היא, ולא מעבר לים היא, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. הרבן אומר זה על מצוות תשובה. לעשות תשובה זה לא מעבר לים, לא בשמיים, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. אז צריך קצת לדבר על זה, כי זה לא כל כך נראה לנו פשוט. קצת לדבר על זה, איך אנחנו כן אפשרים. כמו המצווה הזו היא גם עומדת לפתחנו, אנחנו גם צריכים לעשות עם זה משהו. יום כיפור. בתורה אנחנו מוצאים על חטא העגל. חטא העגל בהרבה בחינות זה ממש מקביל לחטא האדם הראשון. חטא העגל. עם ישראל מקבלים תורה, ועוברים להם 40 יום והם עושים עגל. הם עושים את העגל למטה, משה רבנו נמצא למעלה. ואז בתורה כתוב ככה. וידבר השם אל משה לחרד כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים. שרו מהר מן הדרך אשר צוויתים, עשו להם עגל מסכה, והשתחוו לו, והזבחו לו, ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, נגמר הסיפור, לחרד. אתה באת פה לקבל תורה, אין תורה. למה? כי עם ישראל עשו עגל. אז לחרד כי שיחת עמך. ממשיכה התורה ואומרת, ויאמר השם אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא. ועתה אניחה לי ואיחר אפי בהם ואכלם ואעשה אותך לגוי גדול. בתורה, אם אתם עושים את זה, שני פסוקים, פסוק, שלושה פסוקים, פסוק אחרי פסוק. ויש פה פעמיים, שני דיבורים. וידבר השם אל משה לחרד כי שחרד עמך. ואחרי זה, ויאמר השם אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא. ואתה אניחה לי בהם ואכלם. זאת אומרת, קל מאוד לשים לב שיש פה שני דברים, שני נושאים, ושתי תוצאות שונות. חטא העגל, מה התוצאה שלו? לך רד, כי שחטא עמך. הדיבור השני זה, אומר הקדוש ברוך הוא, עושה הבחנה, הבחנה לעם ישראל. זה עם כשעורף. כשעורף, אני חליבם ואכלם. מה שכתוב כאן, שהגזרה שנגזרה על עם ישראל, ואתה, אני חליבם ואכלם, ואיחר אפי בם ואכלם, זה לא היה על חטא העגל, זה היה על זה שהם היו עם כשעורף. כי הקדוש ברוך הוא אומר לו, וידבר השם אל משה, לך רד כי שחטא עמך, עשו להם עגל מעצריך, הם אומרים לו, אלה אלוהיך ישראל, לך רד. ויאמר השם אל משה, דיבור חדש, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא, ואתה אניחה לי בם, ואיחר אפי בם ואכלם, בהם ואכלם. הגזרה על הכליה הייתה על זה שהם היו עם כשעורף. מה יש בכשעורף? איזה עבירה חמורה זה כשעורף? איפה בתרי"ג מצוות כתוב לא תהיה כשעורף? מה? יש לנו תרי"ג מצוות. איפה נמצא פה בדיוק כשעורף? איזה עבירה זו להיות כשעורף? ועל הכשעורף זה גזרת כליה, לא על העגל. התוצאה של העגל זה שאין תורה. לך רד כי שחטא עמך. נגמר הסיפור. הגזרה, העונש החמור שהיה להם, זה על זה שהם היו קשי עורף. קשי עורף. מה קרה? אומר הספורנו, והנה עם קשי עורף, גיד ברזל עורפם. העורף שלהם, כן, הצוואר, ברזל. ולא יפנו לשמוע דברי שום מורה צדק. הם לא מקשיבים למה שאומרים להם. הם הולכים, יש להם את הכיוון שהם קבעו לעצמם, והם הולכים בו, ולא מעניין אותם שום דבר. באופן שאין תקווה שישובו בתשובה. אומר הספורנו, מה כשעורף, מה הבעיה? אומר הספורנו, זו בעיה חמורה מאוד. אדם שהוא כשעורף הוא חסר תקנה. אי אפשר לבנות על זה שום דבר. אדם חלש ככל שיהיה, לא אדם מוצלח, אבל הוא מוכן לשמוע, יש לו אוזן, והוא מוכן להפנים, להקשיב ולשנות כיוון. יש מה לעשות איתו. אבל יש אחד שיודע הכל.
מי יגיד לו מה? זה אחד כזה, לא משנה כמה צדיק או כמה רשע הוא. הוא חסר תקנה, אין מה לעשות איתו. כי הוא תקוע. הוא לא שומע, הוא לא שומע. הוא עקשן. כאן בעצם אנחנו מזהים את הדבר הזה שנקרא מה מונע מאיתנו לעשות תשובה. כשעורף, אנחנו תקועים. אנחנו תקועים. אין לנו בעיה עם זה שאנחנו יודעים שיש אלוקים. אין לנו בעיה עם זה שהתורה היא אמת. אין לנו בעיה עם זה שחייבים לקיים מצוות. אין לנו בעיה עם שום דבר. אנחנו יודעים הכל. כולנו חכמים, כולנו נבונים. כולנו יודעים את התורה. איפה אנחנו תקועים? הצוואר שלנו תקוע. אנחנו קשי עורף, אנחנו עקשנים. אדם תקוע לאיזה מצב, קשה לו להשתנות. מדברים אליו, מסבירים לו. הוא יודע, הוא מבין, אבל לא עושה כלום. לא משנה מצב. בחומש דברים, משה רבינו אומר לעם ישראל, וידעת, כי לא בצדקתך השם אלוקיך נותן לך את הארץ הטובה הזאת לרשתה. אתם מקבלים את ארץ ישראל, לא כי אתם כאלה מציאה גדולה. לא בצדקתך. למה לא? כי עם כשעורף אתה. אתם עם כשעורף. מה, הם לא התנהגו יפה לפעמים? לרוב הזמן הם היו בסדר. נכון, היה חטאים במדבר. אבל הם בסך הכל הם בסדר. אומר משה רבינו, אתם עם כשעורף. עם כשעורף לא יכול להשתפר. הוא תקוע. הוא תקוע. אז לא בצדקתך, איזה עבירה, כן? למה? מה הבעיה של עם ישראל שלא מגיע להם את ארץ ישראל? כי הם עם כשעורף. שמים לב איפה הבעיה? כשעורף זה לא בתרג מצוות. אבל זה לפני הכל. זה הכל. היכולת של אדם להשתנות. אומר הספורנו, על המקום שמה, שאי אפשר שיהיה צדק ויושר לבב עם קשי העורף. אדם שהוא קשי עורף, אדם שהוא תקוע, לא מוכן לשמוע מה שאומרים לו. לא יכול להיות שהוא יהיה ישר, כי כל אדם הוא עקום באיזשהו מקום. ואת העקומת הזאת הוא לעולם לא ישפר. ממשיך משה רבינו ואומר, זכור, אל תשכח את אשר הקצבת את השם אלוקיך במדבר, למין היום אשר יצאת מארץ מצרים, עד בו אחם עד המקום הזה, ממרים היתם השם. אומר הספורנו, מה התוספת של המשפט הזה? ויעיד על היותך עם כשעורף, כי הנה חזרתם להקציף פעם אחר פעם ככלב שב אל קיאו. אף על פי שבכל פעם ראיתם את מוסר השם אלוקיכם ואת גודלו. אתם נמצאים במדבר, אתם רואים הכל, וקורה משהו לא בסדר, והקדוש ברוך הוא מדבר אליהם, אני מדבר איתכם, הוא מדבר איתכם. וזה חוזר על עצמו, וזה חוזר על עצמו. אתם עם כשעורף. אז יוצא שיש פה כאילו, יש פה התפצלות לשתי פרשיות. יש את הבעיה של כל הדברים הלא בסדר שעשינו. זה בעיה אחת. צריך לטפל בה. אבל זה לא הבעיה שלנו. הבעיה שלנו זה לא מה שעשינו. אלא שאנחנו עובדים על סיסטם שמה שעשינו, את השטויות שעשינו, אנחנו נמשיך לעשות. זה הבעיה. עם כשעורף. זה בעיה. והתורה מציינת, ויותר מקום אחד, תסתכלו בתורה, כמה משה רבנו מדבר עם עם ישראל, עם קשי עורף, עם קשי עורף, קשי עורף. והקשי עורף הזה, זה בעצם זה הכנה להכל. אז כאן אנחנו בעצם מגלים שהדבר הזה שנקרא תשובה, מה מעכב את התשובה? קשי עורף, אדם שהוא תקוע, הוא עקשן. יש לו הרגל מסוים, יש לו איזה מגרעה מסוימת, והוא תקוע איתה. תקוע איתה. לא משנה את מעשיו, קשה לו. לא משנה. עם קשי עורף. זאת אומרת שתשובה, היכולת להשתפר, היכולת להשתנות, המושג שנקרא תשובה. אתם יודעים, המושג תשובה זה מושג שכבר שחקנו אותו מרוב שמדברים, חוזרים בתשובה, לחזור בתשובה. המושג שחוק. אבל המושג הפשוט, לחזור בתשובה, זה שאדם מצליח לבטל את עצמו, לבטל הרגלים רעים ולהשתנות. זה הכוונה לחזור בתשובה, להשתנות. מילים פשוטות, להשתנות, אדם מסוגל להשתנות. אז תשובה זה לא איזשהו משהו פרקטי לעשות. תשובה זה מידה בתוך המידות של הבן אדם, כמו שיש לנו אהבה, שנאה, קנאה, כבוד, גאווה, מלא מידות. יש עוד מידה בתוך המידות שלנו, שזה ההפך מהעקשנות. זה תשובה.
אדם שיש לו את היכולת לשוב, לשוב, להשתנות. ויש אדם שאין לו, הוא חסר יכולת כזאת. אנחנו קוראים לו עקשן. זה שלא עקשן, אז מה הוא? זה אדם שהוא חוזר בתשובה. הוא בעל יכולת חזרה בתשובה. הגמרא פסחים מביאה ברייתא. תניא, שבעה דברים נבראו קודם שנברא העולם, ואלו הן תורה ותשובה וגן עדן, גיהנום, כיסא הכבוד, בית המקדש, מושב המשיח. התשובה נבראה עוד לפני העולם. מה שכתוב כאן שהתשובה נבראה עוד לפני העולם, זה אומר, יש את בריאת העולם. בבריאת העולם נבראים כל הדברים שהם שייכים לעולם. אז התשובה הייתה צריכה להיברא כמו אחד מהדברים האלה. אצלנו בתפיסה, אצלנו, מה זה תשובה? אדם עשה חטא, אז יש מכונת כביסה שיודעת לכבס כתמים שנקראים חטאים. איך קוראים למכונת כביסה הזאת? תשובה. תשובה זה כמו תחבושת על מכה. יש מכה ויש לה רטייה. התשובה זה הפתרון למכה. המכה זה העולם הזה. בעולם הזה יש מכות, אנשים עושים פה עבירות. התשובה הייתה צריכה לבוא להיברא כחלק מתוך המסגרת של העולם. בעולם שיש בו מכות, אז המציאו גם כן עוד בריאה נוספת שהיא תרופה למחלה. תשובה. כאן כתוב שלא. תשובה זה עוד קדם לעולם. קדם לעולם. מה בורים לפני העולם? כאן הרשימה הזאת, השבעה דברים שקדמו לעולם, הכוונה היא, זה דברים שהם המטרה של העולם. לאן כל העולם הזה צריך ללכת? למשיח, גן עדן, תורה. זה דברים שהם, איך אומרים, העולם הזה זה הדרך להגיע אל הדבר הזה. תשובה שזה קדם לבריאה, תשובה זה לא פתרון לחטא. תשובה זה עוד קודם לחטא. אדם שיש לו יכולת השתנות, הוא לא יחטא גם כן. העולם הזה אמור לשוב, לשוב, לשוב. זה סוד גדול מאוד. לנו תמיד זה נראה לנו שהתשובה זה כמו פתרון לבעיות. אדם שלא עושה חטאים, אז הוא לא צריך לעזור בתשובה. הוא עושה הכל בסדר. זה לא נכון. תשובה זה משהו שהוא מידה בתוך המידות של האדם. יכולת להשתנות, לקבל מבורא עולם דברים ולהשתנות. לקבל את זה על עצמו. הגמרא מביאה, מר גילה בפומי דה רבה. רבה היה רגיל לומר בפה שלו, היה כמו ביטוי כזה, היה רגיל להגיד. תכלית חוכמה, חוכמה זה התורה. אומרה שהיא עיקרה של התורה שיהיה עמה תשובה ומעשים טובים. התכלית, כן? שמה יש חוכמה ושמה יש תורה? כדי להגיע לתשובה. תשובה ומעשים טובים. לשוב, לשוב. הלשוב זה התכלית. זה התכלית. לשם הכל שואף, לשם הכל הולך. תשובה זה לא תרופה למכה. זה נכון שתשובה גם כן יודעת לרפא מכות. אדם שעשה חטא, יש לו בעיה, עשה חטא, שבר, הרס, עולמות, החריב, עשה עבירות, עשה סדונות, פשעים. בכוחה של התשובה גם כן לבוא לחפר, לחפר זה לנקות, לנקות את החטאים. אבל התשובה היא עוד הרבה לפני החטאים. התשובה עצמה זה מידה בתוך המידות של האדם, זה תכונה בנפש. התובנה הזאת היא, זה מתנה אדירה להבין את זה. לנו זה נראה כמו תשובה, כאילו עשיתי עבירה, צריך לנקות את זה, אז חוזרים בתשובה. זה נכון, זה גם נכון. זה ודאי נכון. אבל זה הרבה עוד הרבה לפני כן. תשובה זה מידה, זה תכונה בנפש. עם ישראל על עבירה שהיא חמורה ככל שתהיה עגל, לא נגזר עליהם כליה. הכליה נגזרה על הקשה עורף, על היכולת להשתנות, על החוסר יכולת להשתנות. הקשה עורף. על זה נגזר הכליה. זה אדם חסר תקנה, אין לו זכות קיום, אין מה לעשות איתו. אין מה לעשות איתו. הוא לא שומע, הוא לא מקבל, הוא לא מפנים, הוא לא משפר את מעשיו, לא? אין מה לעשות עם אחד כזה. אין מה לעשות. עכשיו אני אגיד לכם, כן, קצת, זה קשור לשיעור, אבל זה, איך אומרים, זה הבנה בטעם עליון. תראו, עד לאחד הדברים מגיעים. הרמח"ל מדבר על זה, ועוד מקובלים, כשמדברים, הם אומרים, יש עולמות, עולמות, עולמות. אנחנו נמצאים, מה שנקרא, בעולם העשייה. מה זה עולם העשייה? זה העולם הכי תחתון, וגם בו אנחנו נמצאים בתחתית עולם העשייה. בתחתית של התחתית, למטה, למטה, למטה. זה כל ההשגות שלנו.
נגמרות, זה המיקום שלנו. אבל מעל, איך אומרים, עולם העשייה זה עולם ענק, אנחנו בתחתית למטה. אחרי זה יש עולם יצירה, ואחרי זה יש עולם בריאה, ואחרי זה יש עולם הצילות, ואחרי זה יש עולם שנקרא אדם קדבון, ואחר כך יש קו, אחר כך יש אינסוף מקיף, אחר כך, עליות, עליות. וזה אינסוף עולמות, אינסוף עולמות, מרחקים, ברוחניות. למה בורא עולם ברא כל כך הרבה עולמות? שברא עולם וזהו. למה כל העולמות האלה? בורא עולם ברא עולם שמעלים את הבורא. ומעלים את הבורא. במשל גס, אם יש לנו מנורה שהיא מאוד מהירה, והאור מפריע לי, אז מה אני עושה כדי להסתדר עם האור הזה? אז אני אשים סדין, וילון. ואם הוילון, האטימה שלו היא לא מספיק, ועדיין האור מפריע לי, אז אני אביא עוד וילון. ועדיין לא מפריע לי, אז עוד וילון. ואז מה שקורה, האור מגיע אליי, אבל אני המינון של העוצמה של האור, אני מפחית אותה. מפחית, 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 מפחית. במקום שאורו של בורא עולם נגלה, לא שייך לעשות עבירות. אנחנו מוכרחים להיות נאמנים לבורא עולם. אתה רואה את בורא עולם, אתה הולך ליצר הרע, זה לא שייך. אין מציאות של חטא במקום שיש אור כזה גדול. כשבורא עולם מתגלה במתן תורה, אז חז"ל אומרים את זה במילים כאלה ציוריות, שהקדוש ברוך הוא בא ואמר את הדיבור, אנוכי השם אלוקיך, עוף לא פרח, ציפור לא ציית, שור לא גאה. כל העולם היה דומם. העולם מדבר, העולם מרעיש, העולם עסוק בשלו, סדר עולם שלם, מהנמלים ועד לפילים, בני אדם באמצע, מפעלים, עולמות, מדינות, מלחמות, רעש, כולם מייצרים בלגן. אבל כשבורא עולם מתגלה לעולם, אנוכי השם אלוקיך, הוא התגלה, מה קרה לעולם באותו רגע? תפס. כולם נעצרו, כולם נהיו בשקט. דממה. הדממה זה בעצם הביטוי של ההתבטלות בפני הדבר הגדול. אדם קטן יכול לדבר כל זמן שהוא חושב שהוא משהו, כשהוא קולט כשהוא כלום, הוא סותם את הפה. הוא כלום שאומר, הוא אפס. הוא סותם את הפה. כשאנחנו שומעים מישהו שמדבר שנראה לנו יותר מהגובה שלו, מה אנחנו אומרים? מי אתה בכלל? תשתוק. מה זה, למה אם הוא קולט מי הוא צריך לשתוק? כי מה אתה מדבר? מה אתה מבטא בכלל משהו? אתה כלום ושום דבר. כשבורא עולם מתגלה בעולם, הכל מתאפס. בעולם כזה אין בחירה. אנחנו חיים בתוך עולם שהמטרה שלו זה שיהיה טוב ורע, שני צדדים שהם נלחמים אלה באלה, ואנחנו עומדים באמצע, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. זה מושך כמו זה. בחירה, הבחירה חייבת להיות מאוזנת. אם בורא עולם מתגלה אלינו, אין בחירה. אז יש הדרגה של עולמות. עולמות זה כמו מיסוכים, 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 מיסוכים. עוד עולם, עוד עולם. וכל עולם הוא יותר חשוך, יותר מוכשך מהעולם שלפניו. אחרי כל ההדרגות והדרגות, מצליחים להגיע לכל כך צמצום של אורות, זה מילים של מקובלים, צמצום של אורות כל כך גדול, עד שבעצם מה שנראה לנו אור זה חתיכת חושך אחד גדול. בחושך הזה אתה יכול לטעות ולחשוב שרע הוא טוב וטוב הוא רע. זה העולם הזה. ואנחנו נמצאים בתוך החושך הזה, וצריכים כל הזמן לעשות את התהליך של הברירה, כל צעד וצעד. מה נכון? זה, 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 זה. זה מלחמת היצר, כל רגע וכל שנייה. מה לעשות עם עצמי? לבוא לבחור. כל זה לאן יגיע בסוף? שהעולם החשוך הזה יתוקן. כשיתברר בתוך החושך הגדול הזה מה באמת אור ומה חושך, מה טוב ומה רע, כשהכל יתברר, יהיה בהיר ונהיר, זה כשיבוא המשיח. מה שיקרה לעולמות, העולמות יתחילו בחזרה להתעלות. העולם התחתון יעלה לדרגה שמעליו, הוא יפור עוד גבוה כמוהו. יעבור פרק זמן, יעבור מה שיעבור בעולם המזוכח שמעליו, יזדקך עד לדרגה שהוא יעלה לעולם שמעליו, וככה זה יעלה. כמו שהעולמות נבראו, אחד יורד ומשתלשל מהשני, עד שמגיעים לעולם החשוך, כשהכל יתוקן תהיה פעולה הפוכה. העולמות התחתוניים יעלו ויעלו ויעלו, עילוי אחר עילוי, עילוי אחר עילוי. זה השלבים שיהיה פה בעולם הזה. זה אחרי המשיח. אתם שמים לב מה אמרתי לכם עכשיו? כל הפורמט של הבריאה נברא, שזה
בראשית ברא אלוקים. המילה ברא, מה זה ברא? ברא זה דבר שנקרא בלשון הקודש יציאה של יש מאין. למשל, צייר לא בורא ציור, הוא יוצר ציור. נגר לא בורא שולחן, הוא יוצר שולחן. מה ההבדל בין יוצר לבין בורא? יוצר זה לוקח חומר ומשנה לו את הצורה ועושה אותו לצורה אחרת. הוא משחק בחומר. הוא לא ממציא דבר חדש שלא היה. יש מאין זה בריאה. זה בן אדם לא יודע לעשות יש מאין. אדם יודע להיות יוצר, לא להיות בורא. בורא זה רק בורא, אולי יודע לעשות. בורא זה לקחת משהו מהעין, להפוך אותו ליש, לעולם שלנו. בעולם שמעלינו אין חומרים מהסוג של העולם שלנו. זה המצאה כזאת. זה בריאה. בריאת העולם, העולם נברא, נברא. בארמית ברא, או ברא, או בר, זה חוץ. יש מלגב ומלבר. מלגב זה בפנים, מלבר זה בחוץ. מבית ומחוץ, תראו, חוץ, התרגום, בר, לב החוץ, בר. זאת אומרת, העולם שלנו זה כבכל, זה יציאה, יש תוך, יש דברים עמוקים יותר, שהם האמיתיים, ויש איזושהי יציאה החוצה, בריאת העולם, נברא משהו חיצוני לזה. אבל אחרי שיוצאים החוצה, בסוף, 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 הכל יחזור בחזרה פנימה. זאת אומרת, כל הסיסטם של הבריאה, זאת הבני אדם, כל הבריאה כולה, היא בנויה על מה? על קו שהולך מבפנים החוצה, כדי להגיע עד הקצה, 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 ולחזור בחזרה, לשוב. המטרה היא לשוב. זה המטרה של כל הבריאה. לשוב ולהתחבר בחזרה לבורא עולם, להיכנס פנימה, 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 עולמות, עולמות, עולמות. אתם לימדו בספרים של המקובלים. פלאי פלאות. זאת אומרת, אנחנו כבני אדם, אז אנחנו יוצאים, למשל, קחו לדוגמה. יכול להיות בן אדם, כי אנחנו מסתובבים בעולם. אדם רואה תפוח. הוא אומר, וואי, זה תפוח יפה. חייב לטעום אותו. אז הוא טועם את התפוח. ואז הוא אומר עצמו, וואי, זה תפוח טעים. אני מת על התפוחים האלה. תפוח, כחלק מהבריאה, הוא צועק, אני תפוח. בוא תטעם, בוא תראה, בוא תראה איזה יופי. מאוד יפה, תרגיש לרע של הפצפוץ שאתה לועס, איזה תענוג. זה תפוח. הוא צועק, אני תפוח. אבל באותה מידה, התפוח גם כן צועק, מה? תראו מי ברא אותי. כזה דבר יפה, מאיפה זה בא? ממה זה נהיה? ממה זה נהיה? איך אפשר מחול לייצר תפוחים? תקחו חול, תנסו לכם זה למפעל, להוציא תפוח, אי אפשר מחול לייצר תפוח. אבל האדמה שלנו יודעת לייצר עץ שמוציא לא תפוח אחד, מלא, אלפי ולא יודע, ריבי ריבבות של תפוחים. זה מראה על בורא. אז המבט הפשוט של העולם זה, זה שהעולם שוקע בתוך עצמו. אתה מסתובב בעולם, אתה שוקע בתוך העולם ושוקע. וואי, יש גם את זה, וואי, יש גם את זה, וואי, יש גם את זה. איזה יופי, איזה יופי, איזה עולם, וואי, וואי, וואי. ואתה שוקע בתוך העולם, ואתה יוצא החוצה והחוצה. החוצה מאיפה? מכוונת הבריאה. הבריאה נבראה בכיוון של החוצה. הבריאה מגלה, בריאה, מגלה את עצמה כחוץ. אבל אדם שיש לו שכל, מסתכל על הכל, שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. וזה נותן לך את המבט, רגע, יש משהו מאחורנית שמפעיל את כל זה, לשם אני הולך. וזה המגמה של העולם, בעולם מסתובבים שני סוגי בני אדם, זה מה שמחלק את שני סוגי בני אדם בעולם. יש בן אדם שהוא הולך בעולם והוא כל היום עסוק בלגלות העולם, את העולם, מה שהוא יצא החוצה והוא מפרט אותו ומפרט אותו וחוקר אותו ונכנס לעומקי עומקי החומר ועוד חומר ועוד חומר ועוד חומר וזה יהיה. זה ים, זה אין סוף דברים יפים יש בעולם הזה. אין סוף, בריאה נפלאה ברא ברא עולם. אבל יש תנועה שהיא כל הזמן מתוך העולם שווה בחזרה. היא מחזירה את העולם לבורא, לבורא, לבורא. מגלה את הבורא בעולם. אז יש אדם, אתם שמים לב לתנועה, לשוב, לשוב, התנועה הזו בתוך האדם, כן? שלנו בטבע הסקרני שלנו והטבע הנהנתני שלנו, אנחנו במגמה של החוצה, אנחנו חלק מהבריאה, בריאה שיוצאת החוצה. אבל יש לנו חלק אלוקה ממעל שהוא כל הזמן מושך אותנו, רגע, מה אני אראה לך, למה כל זה? יש משהו מעל הכל, הרבה יותר מתוק, הרבה יותר טעים, אבל הוא נקודה פנימית. בוא, סובב את הראש אחורה, הכיוון של העולם זה לשם, לא לשם. לשוב בתשובה זה מידה, זה תכלית של העולם, זה התאת תכלית של העולם. לזה נברא העולם. ואנחנו כבני אדם, שאנחנו אדם זה עולם קטן, אנחנו חלק מהמידה שלנו זה להיות או שב
או החוצה. איזה אדם אתה? אתה אדם של פנים או אדם של חוץ? אתה אדם שכל המגמה שלו כל הזה להתפרק ולהתפזר ולהשתגע? או אתה אדם שיודע להיכנס סימן? תמיד תסתכלו, כל גדולי ישראל האמיתיים, הם שתקנים גדולים, הם כנוסים בתוך עצמם, לא מבלבלים את המוח, לא משגעים. אנחנו, ככל שאנחנו, תראו, בצל מני אדם, ככל שאדם קשקש יותר, מבלבל את המוח יותר, מדבר בלי הפסקה, זה אדם שאין לו שום פנים, רק חוץ. אין לו רמה, הוא... אין לו עולם פנימי. העולם זה סוגיה של להיכנס פנימה, לא החוצה, לא להתפזר. כל הסוגיה של צניעות, שזה גם אצל גברים, ובמיוחד אצל נשים, כי אצל נשים כל כבודה, ואת אומר לך, פנימה, אישה היא סוגיה של פנים. היא סוגיה, עיקר הסוגיה של אישה בחייה זה סוגיה של פנים, ולכן הצניעות אצלה יותר נושא. אבל גם אצל גבר יש נושא של צניעות. לכל צניעות זה גם בגברים, לא רק בנשים. כל הנושא של צניעות זה לא חוץ, פנים. לא להיות כל הזמן עסוק בה... זה ראש אחר, זה תפיסה אחרת. אמר רבי לוי, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, שנאמר שובה ישראל עד השם אלוקיך. תשובה, התנועה הזו, לשוב, לשוב אל הבורא, לא להתפזר החוצה עם כיוון הבריאה, אלא ההפך, לחפש את האלוקים בבריאה, לחפש את בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. היסוד הזה של תשובה שהולך אחורנית, פנימה, עומק, עומק, לספוג, לגדול, לצמוח, להתקרב לבורא, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, שנאמר שובה ישראל עד השם אלוקיך. אתה יוצא מהעולם בסוף, אתה מגיע עד השם אלוקיך. יש לנו מושג על מה אנחנו מדברים פה? זה לא מדבר רק על התשובה, מה שבדרשות הרגילות מדברים, עשית עבירה, צריכים לחזור בתשובה, צריכים לנקות. זה נכון, זה נכון, זה נכון, זה גם נכון, ודאי שזה נכון. הם לא טועים כל הדרשנים. אבל תשובה זה משהו הרבה הרבה יותר עמוק. תשובה זה נושא, תשובה זה עולם. תשובה זה מידה בתוך האדם עצמו. אתה, יש לך את זה או אין לך את זה? אתה בעל יכולת השתנות, אתה פעם ניסית לעבוד על המידה הזו כמידה, עוד לפני להפעיל אותה. יש לך את זה או שאתה קשה עורף? כשעורף בתורה רואים בחטא העגל, ואתה ניחה לי ואיחר אפי בהם והחלם, זה היה על העם כשעורף, לא על העגל. זה מדהים לחשוב על זה, זה מזעזע לחשוב על זה. כי כל התנועה של העולם, אדם עושה טעויות, טעויות, טעויות אפשר לתקן. אבל אדם שהוא חסר יכולת תיקון טעות, הוא אדם חסר תקנה. הוא הולך לאבדון האיש הזה, הוא חסר יכולת תיקון. זה תשובה במהות שלה. אני אומר לכם, הדברים שאני אומר לכם זה לא שום כמה, זה לא שלי, אתם יודעים, הכל זה רבי רוחם, אבל זה נותן לנו אור גדול, זה טעם אחר בכל מה שאנחנו יודעים. החזלים, הפסוקים, הכל כתוב, הכל כתוב בחומש. זה חומש נוסח ספרד, נוסח אשכנז, ספרדי, תימני, ואתה אני בא, עם כשעורף, זה כתוב. אנחנו קצת מנסים, אבל יכולים לשים משקפיים יותר עמקניות טיפה. אנחנו צריכים לגדול עם הדברים, לגדול, לא להישאר תקועים כל הזמן במכונות כביסה וכתמים. זה נכון. אבל בואו נגדל, בואו נגדל קצת, בואו נגדל, בואו נבין את הדברים בשורש שלהם. זה חשוב. מצוות עשה, כן? ביום הכיפורים יש מצוות עשה, ככה... חיודו מביא את זה. ומצוות עשה מן התורה שיחזור בתשובה לפני יום הכיפורים. כמו שכתוב לפני השם תתארו. יש מצוות עשה לשוב בתשובה. תגידו לי, בן אדם שאין לו עבירות, רק מצוות, אין לו את המצוות עשה הזאת? שייך להגיד דבר כזה? אם זה מצוות עשה לשוב, לפני השם תתארו, יום הכיפורים. אדם שאין לו, יש אנשים שמתו בעטיות של נחש. הם לא היה להם שום עבירה, נקי. אז למה הם מתו בסוף? כי האדם הראשון חטא. הם בגלל החטא שלו, לא בגלל החטא שלהם. אז אין להם בתרייג, יכולים להוריד מצווה, יש להם רק תרייב מצוות, אין להם תרייג. אתם מבינים שיש כאן משהו שהוא הרבה יותר גדול מזה? מכיוון שכמו שכתוב לנו, יש לנו תרייג מצוות, התפקיד של התרייג מצוות זה לבנות לנו קומה רוחנית. תרייג מצוות זה רמח מצוות עשה כנגד רמח איברים, ושסה מצוות לא תעשה כנגד שסה גידים. זה בונה לנו גוף, מי שעובד נכון,
עושה מקיים את המצוות, יש לו גוף שיודע להתמודד עם העבירות. המצוות הן טריס בפני העבירות. את השם אלוקיך תירא, מצווה להיות ירא שמיים. ירא שמיים זה לא אחרי שהוא עשה עבירה לפחד עכשיו להיות ירא מהשמיים על העונש שהוא יקבל. ירא שמיים זה לפני שהוא חוטא, תהיה ירא שמיים. זה טריס, זה עוצר. טריס זה... טריס בעברית זה טריסים בחלון. בלשון חז"ל טריס, טריס זה... כמו שלחיילים, כן, הרבה יותר ראיתם, שחיילים של פעם, היה להם מגן, מה שקוראים לזה בעברית. היה להם חרב או רומח ומגן. המגן בלשון חז"ל נקרא טריס. טריס בפני הפורענות, זה המגן בפני הפורענות. זה המגן שלנו. המצוות, המעשים טובים, זה המגן שלנו. תשובה זה המגן הגדול ביותר שיש. מגן בפני מה? הוא מגן בפני עבירות. אדם שיש לו את היכולת הזו כל הזמן, התנועה שלו היא לא להתפרע עם העולם, לא להתפזר, לא כמו חוקי הטבע, חוקי הבליה, אלא הוא ההפך. הוא לא בשמיים, הוא בראשית ברא אלוקים, הוא מחפש את אלוקים בתוך הבריאה. אדם שהתנועה שלו היא כזאת, הוא בפורמט של שווא. הוא כל הזמן הוא... זה האיש הזה, יש לו יכולת השתנות, יש לו יכולת להתבטל בפני בור עולם שברא את העולם. האיש הזה לא יחטא. מצוות תשובה זה להגיע ליום הכיפורים, כמובן על כל מה שלא היה בסדר להתחרט, בסדר תשובה, מה שעושים, כן, חרטה, קבלה לעתיד, וידוי בפה, בסדר, זה על מה שהדברים הלא טובים שעשינו, אבל יש עוד משהו עוד הרבה יותר עמוק מזה. קודם כל להיות בכלל יצור שמוכן לתשובה, יצור שהסיסטם, הפורמט, הראש שלו עובד בצורה הזאת של עניין של תשובה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש לנו כל מיני סוגי עבירות. יש שוגג, יש מזיד, יותר חמור, בכוונה. יש אחד שעושה מזיד לתאבון, הוא לא מתגבר, הוא לא יחסום, בא לו והוא לא מצליח להתגבר. הוא לא רוצה למרוד בבורא עולם, הוא רק לא מסוגל להתגבר. זה תאבון. יש לאחיס, בכלל לא בא לו, אבל לאחיס, בכוונה הוא עושה. זה עוד יותר חמור. יש מומר לדבר אחד, יש אכתה ואשוב, אכתה ואשוב, יש כל מיני סוגי עבירות שאנשים עושים, ובחז"ל זה המון פירוטים, כל מקום כתוב משהו. ההבדלים בין כל הסוגי העבירות האלה, הרי בסוף, כן, אם אחד אכל חזיר בשוגג, או במזיד, או לתאבון, או לאחיס, או אכתה ואשוב, אכתה ואשוב. בסוף חזיר זה חזיר זה חזיר. אכל חזיר. איפה יכול פה לבוא ההבדל בין שוגג למזיד? בין להכיס לבין תאבון? איפה פה ההבדלים? כי בתוך כל עבירה, בתוכה, בפנים, בעומק שלה, היא מקשה לנו את העורף. אנחנו הולכים לדרך לא טובה. אנחנו עלולים להינעל על הדרך הזאת. אדם שבשוגג עשה, אז הוא לא ננעל, זה בלי כוונה. אדם שעשה במזיד, אז הוא בכוונה עושה, אופה, אתה הולך עכשיו נגד הכיוון, אתה עכשיו נועל את עצמך. אז חוץ מהעבירה שהוא אכל חזיר, הוא הופך להיות קשה עורף. הוא שוחק את המידה הפנימית הזאת, התכונה הנפשית הזאת, שנקראת תשובה, יכולת להשתנות, להתרקח, לשמוע למה שבורא עולם רוצה. אין לך יכולת שמיעה, אתה לא מקבל, אתה עושה מה שבא לך. בא לך, בא לך שאתה עושה, נגמר הסיפור. זה קשה עורף, זה שני דברים, זה התפצלות של שני דברים. וכל סוגי עבירה, כל סוגי העבירות למיניהם, גדולות כקטנות, הן כל הזמן הן יושבות, מה עשית? בפועל יש את העבירה שעשית, ולכל עבירה יש את התיקון שלה. אבל מעבר לזה, יש עוד משהו כאן פנימי שכל הזמן מרחף כאן. זה הסוגיה של תשובה, הסוגיה של יכולת הריכוך של האדם כלפי בורא עולם, יכולת לשמוע מה טוב, מה לא טוב, או להחליט לבד מה טוב, מה לא טוב. זה קשה עורף. וכל ההבדלים, כן, הרמב"ם מביא, זה תוספת, זה מובא גם בגמרא, יש 24 דברים שמעכבים את התשובה. והרמב"ם אומר, יש 24 דברים. הוא אומר, ארבעה מהם זה אבון גדול, מי שעושה אחד מהארבעה האלה, אז אין מספיקין בידו לעשות תשובה, כך כתוב בחז"ל על העבירות האלה. יש 5 דברים שזה נועל את דרכי התשובה. זה לא אין מספיקים בידו, אלא נועל. יש 5 דברים, אז הרמב"ם אומר, אי אפשר שישוב בתשובה שלמה.
קשה מאוד לחזור עליהם בתשובה שלמה על החמישה דברים האלה. יש חמישה דברים שמי שעושה אותם, אז מסתומה לא יחזור בתשובה. לא חייב, אבל סביר להניח שלא. יש חמישה דברים שמי שעושה אותם, הם מאוד מאוד ימשכו אותו להמשיך להיות איתם. למשל, לשון הרע, רכילו דברים מהסוג הזה. יש דברים שמאוד מושכים. מי שמתרגל, אז קשה לו מאוד לחזור בתשובה. זה מושך מאוד, מאוד מושך. אבל זה 24 דברים שמעכבים את התשובה ברמות שונות. הרמות השונות של העיכובי תשובה שיש בדברים האלה, אחד מהדברים זה שמעכב את התשובה, זה אומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב. לא נוח שנעשה שטויות, אחר כך נחזור בתשובה. או מי שאומר, אני אחטא, ויום הכיפורים יכפר. לא נורא, סוף שנה יש יום כיפור, הכל יהיה בסדר. זה דברים שמעכבים תשובה, צריך מאוד להיזהר בזה, כי זה אדם שבעצם מקשה את אורפו. הוא אומר, אני עושה מה שאני רוצה. תמיד בתוך כל העבירות יש דברים ש... וההבדל בין כל הסוגי העבירות שאנחנו עושים, איך אנחנו עושים אותם, זה לא בעבירה, העבירה היא לעולם אותה עבירה. חילל שבת, הוא חילל שבת, כל מחללי השבת הם מחללים שבת, מי שבורר בשבת, אז הוא בורר. וזה לא משנה מה עושה את זה בשורג, במזיד, לאחיס, לתאובן, זה לא משנה, ברר. ההבדלים נמצאים בחלק הזה של התשובה. איזה סוג אדם אתה? איזה סוג אדם אתה? אתה אדם שמסוגל לשמוע לבורא עולם, שומע לך זה טוב, זה רע, שאתה עושה מה בא לך. איזה סוג אדם אתה? אתה בכיוון של ההתפזרות של הבריאה, או אתה יודע את הכיוון הנכון? ברא אלוקים, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. העולם פה מגלה בורא, לא מגלה את עצמו. בני אדם עסוקים בהגלות את העולם, לא את הבורא שברא את העולם. כולם אומרים, יש הוריקן, היה הוריקן עכשיו בארצות הברית, נורא והיום. איך נהיה הוריקן? כולם דנים, איך זה נהיה? טמפרטורת המים, טמפרטורה בחוף, וזה... זה איך זה נהיה? זה לא למה זה נהיה. למה? יש פורא לעולם. אותו צריכים לשאול למה. שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. אבל המדע בצורה אובססיבית לא עסוק בשאלות של למה, של מהות, של מה. מה זה מהות? אלא באיך. זה עולם שמתפזר, זה עולם ששוקע בתוך עצמו. שוקע בתוך החומר, בורח מבורא עולם, בורח. צריכים להיזהר מהתנועה הזאת. בכל העבירות שאדם עושה, גם בדברים שהרמב"ם כותב, דברים שמעכבים את התשובה, מה שחז"ל מביאים. מעכבים את התשובה, זה אומר, משמיים, אמרו, תשמע, אתה עושה את הדברים האלה והאלה והאלה, ברשימה של 24 דברים, תדע לך, אתה מסתבך, כי זה מעכב את התשובה, אחר כך קשה להשתנות בחזרה. אז זה מצמצם את עשיית הדשמיה להשתנות. אבל כל אדם שרוצה להשתנות, יכול, לא ננעל, לא ננעל. התשובה לא ננעלת. הרמב"ם, כשהוא מסיים את כל ההלכות האלה, הוא אומר, כל אלו הדברים וכיוצא בהן, אף על פי שמעכבים את התשובה, אין מונעים את התשובה. זה לא מונע מלחזור בתשובה. אפשר לחזור בתשובה. כי לך יותר קשה. אלא אם עשה אדם תשובה מהן, הרי זה בעל תשובה ויש לו חלק לעולם הבא. אין לא לחזור בתשובה. כולם יכולים. אתם זוכרים, דיברנו המון בשיעורים שלנו על המקרה המזעזע של רבי אלעזר בן דורדיה, שנהיה רבי אלעזר. גם הוא, במקום הנמוך, הנמוך שהוא היה, יכל לחזור בתשובה. הוא מת בתשובה. נהיה רבי אלעזר בן דורדיה, אין לו יכול לחזור בתשובה. השאלה כמה קשה. מה עושה את זה לקשה או קל? התכונה הזאת שיש בנו, קשה עורף. יכול להיות שלבן אדם תהיה עבירה קטנה, נגיד במדרג של העברות, אצלנו כתוב שאין אדם יודע מתן שכרן של מצוות. אנחנו לא יודעים מה המצווה החמורה, מה קלה. אבל נגיד שישב אליהו הנביא, בואי יגלה לנו את המצווה הכי קלה בעולם. שהיא אצל בורא עולם חשובה, אבל הכי פחות מכל שאר המצוות. או עבירה שהיא הכי קלה מכל העבירות שבעולם. יכול אדם לעבור עליה, אבל בכזו רגל גסה, שהוא מקשה את עורפו. אז החומרה שלה תהיה הרבה יותר מעבירות, אולי חמורות הרבה יותר, אבל שהן נעשות בצורה שהוא לא שלל מעצמו את האפשרות לתקן. בן אדם יכול להפך בלי שהוא שם לב ליצור חסר תקנה, ליצור עם כשעורף. שזה גזרת כאילו יכול להיות דבר כזה. הוא חסר תקנה, אין מה לעשות איתו. מה שטוב טוב, מה שרע רע, ולעולם יישאר רע. אין תיקון בזה, לא יוצא מזה. זה סוגיה של תשובה, סוגיה של תשובה. אנחנו אומרים את זה בווידוי, כי שינו עורף. אומרים את זה או לא? מה זה כי שינו עורף? זה מי שנתפס לעורף?
תפס לו הצוואר, קרה בוקר, קרה, זה לא קישין עורף. החיי האדם, הוא מסביר את האשמנו, כל הסדר הבידוי, אשמנו, בגדנו, קישין עורף. על שם הכתוב, הנה עם כשעורף. שהרי מהראוי לאדם כשישמע לדברי המוכיח, או כשרואה שנענש בממון או בחול, ירחמנא ליצלן, הוא או בניו, בוודאי מהראוי שיחנע וישוב אל השם. מגיע איזה מישהו, מוכיח אדם, עוד שמה, זה לא בסדר מה שעשית. או בורא עולם בעצמו, נתנו לו איזה מכה, זה עונש חמור. בוא נראה, תזדעזע, אתה לא רואה שהדברים לא מתנהלים כמו שאתה, זה לא עובד ככה. אדם צריך לשוב. בוודאי מהראוי שיחנע וישוב אל השם. אבל כישינו עורף, ולא עשינו תשובה, ותעלינו שזה בא במקרה ולא מן השם. זה כשעורף. כל מקרה, למה זה קרה? זה גם בגלל זה, וזה בגלל זה, וזה בגלל זה, וזה בגלל זה. תסתכלו בעיתון, העיתון, המהות של עיתון, המהות של חדשות, זה כישינו עורף אחד גדול. כי מהו בעצם העיתון? מה החדשות בעצם מספרות? קבוצה הגיעו ועשו את זה, וזה עשו את זה. המפכ"ל אמר את זה, שלא יהיה את זה. הרמטכ"ל אמר את זה, שלא יהיה את זה. ראש הממשלה אמר את זה, שלא יהיה את זה. זה איזשהו מעגל סגור בתוך העולם שלנו. ואיפה ברור העולם בתוך התמונה? זה קישינו עורף. שום דבר שקורה, אין לו שום משמעות מעבר למה שקרה. הסקת מסקנות, יעשו ועדת חקירה. היא תיתן מסקנות. וכל המסקנות הן בתוך העולם. אין לצאת מתוך העולם. אתם מבינים, זה קישינו עורף. העולם מדבר אלינו, ברור העולם מדבר אלינו, לנו אין נביא. אין נביא שיודע, כן, להסביר כל דבר למה זה ולמה זה. נביא, יש לו ניב שפתיים. הוא כאילו מוצא פי של ברור העולם דרך הפה של הנביא. הוא אומר לאדם, מה השם אמר? כה אמר השם, כה אמר השם. אין לנו נביא, אז ברור העולם לא מדבר, הוא מדבר בלי סוף. כל הבריאה מדברת. לא יודע אם אתם יודעים מה קורה בעולם, אבל העולם משתגע. בדור מזרח אסיה יש מתיחות קשה מאוד, סין, טיואן, כל האזור שם נפיץ מאוד. אירופה, ואז מלחמת העולם השנייה, מדברים שם על איומים בגרעין. אטום. לא יודע אם יש לכם אוזן לשמוע, אבל זה, מדברים על זה. יהיה, לא יהיה, אני לא יודע. אבל מדברים על זה. יש עכשיו שני עמים שמתגוששים, בצורה שלא נראתה באירופה ושלא האמינו שזה יקרה באירופה. לא במאה ה-20, במאה ה-21. אם אתם מסתכלים, כן, היה עכשיו גם בדרום מזרח אסיה. גם כן היה שם עכשיו, ישב זה עונת של הטייפונים. תעבור לקצה השני של הכדור בארצות הברית, יש שם את ההוריקנים. תיכנסו לתוך היבשת, יש טורנדו. העולם משתגע. זה אסונות שהם אומרים, לא היה. לא היה בקצב כזה ובעוצמה כזו. היה כתוב בעיתון שההערכה הראשונית לנזקים של הסופה האחרונה זה 40 מיליארד דולר. סופה אחת. העונה של ההוריקנים זה אחד אחרי השני, בטווח של שבועיים, שלוש, חודש בין אחד לשני, כמה וכמה. העולם משתגע, העולם מדבר, ברור העולם מדבר, אני לא רווה נחת ממה שקורה פה. אם אנחנו, אין לנו אוזן לשמוע, אנחנו עכשיו לא צריכים לדבר עליהם ועליהם ועליהם. לא, לא, אדם, אני יכול פה בישיבה. אני עכשיו מדבר לעצמי. כל אחד מכם שומע, חושב על עצמו. זה הזיז לו משהו, או שהוא קצת קשה עורף? העורף שלו תקוע. מה שהייתי אתמול, ככה אני גם סבר, אני אחי מחר, אותו דבר. עולם כמנהגו נוהג, מה? בסך הכל בסדר, סבבה, מה? קשה עורף. זה מקים בקישינו עורף. קישינו עורף זה בעצם התכונה הזאת, יש לנו משהו, כן? כל האשמנו בגדנו, כן? זה לא, שמה זה לא פירוט של העבירות, בעל חטא יותר מפרטים את העבירות עצמם. באשמנו בגדנו זה תכונות בנפש. אנחנו אשמים, בוגדים. גם בגזלנו, כל הדברים האלה, זה גם בתכונות בנפש. תסתכלו בפירושים. זה לא הפירוט של העבירות, הפירוט יותר בעל חטא, גם על חטא זה יותר כללי, אבל האשמנו בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי, הבינו, הרשנו, כל הדברים האלה, זה תכונות בנפש. תכונות בנפש. קישינו עורף. אנחנו קשי עורף. קשי עורף הזה זה סיפור חמור מאוד. סיפור חמור מאוד. אנחנו מוצאים בתורה אצל גדולי עולם שנטבעו על זה. ויאמר האדם, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ והאוכל.
הקדוש ברוך הוא אמר לו, אמרת, מן העץ אשר אמרתי לך, לא אכלת? ככה הקדוש ברוך הוא פנה לאדם הראשון. אז אמר לו, זה לא אני, זה היא. אמר, האישה, האשים אותה. אולי מאז כל הנשים מאשימות הגברים עכשיו. אבל הוא האשים אותה, אומר הספורנו על המקום. והייתה, אומר הספורנו, האיש בא, כן, האדם בא ואמר שהסיבה לדעתו, הסיבה לזה שהוא נכשל, זה הייתה היא. ובזה, כאילו, האישה גרמה לי למכשול, חטאתי. אבל זה לא אני, זה היא. היא הסיבה לחטא. ובזה, ייחס אשמתו לקונו. אומר לו, זה לא אני, זה היא. מה זה היא? מאיפה יש אותה? זה אתה הבאת אותה. אמר לו, אתה בא אליי בתלונות? זה פרויקט שלך בורא עולם, לא שלי. תמורת התשובה שהייתה ראויה לו, אומר הספורנו. הוא היה צריך להגיד, חטאתי. כמו שעשה דוד באומרו אל נתן הנביא, חטאתי. אדם הראשון לא אמר חטאתי. הוא השליך את האשמה על האישה, אבל בעצם מתכוון לזה שנתן את האישה, לבורא עולם. היכולת, כשעורף, היכולת לשמוע, אתה לא בסדר. אני בסדר, זה לא אני, זה היא. בעיה. אצל דוד המלך כתוב, מדוע ביזית, ככה נתן הנביא בא אליו, ואמר לו, מדוע ביזית את דבר השם לעשות הרע בעיניי, את אוריה החיתי הכית בחרב, ואת אשתו לקחת לך לאישה, ואותו הרגת בחרב בני עמון. ויאמר דוד אל נתן, חטאתי להשם. דוד מיד אמר חטאתי. ויאמר נתן אל דוד, גם השם העביר חטאתך, לא תמות. חטאת, אתה יודע לשוב? השם יעביר את זה. תשובה. יודע לשוב. אצל משה ואצל אהרון ומרים, תראו מה כתוב. ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח. ויאמרו, רק אחרי משה דיבר, הלא גם בנו דיבר. למה הוא פרש מן האישה? אומרת מרים, אני לא נביאה, לא פרשתי מבעלי. אהרון לא נביא, לא פרש מאשתו. למה משה פורש מן האישה? ויאמר השם פתאום אל משה ואל אהרון ואל מרים, צאו שלושתכם אל אוהל מועד. וירד השם בעמוד ענן ועמוד פתח האוהל, ויקרא אהרון ומרים ויצאו שניהם, ויאמר, שמעו נא דבריי, אם יהיה נביאכם השם במראה אליו יתוודה, בחלום אדבר בו, לא כן עבדי משה, פה אל פה אדבר במראה ולא בחידות. אמר להם, אתם משמיעים את עצמכם למשה רבינו, אתם נביאים, זה נכון, אבל לא בדרגה של משה, מה שנכון, לא, זה לא אומר ש... מה ההשוואה הזאת? ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? ואיחר אף השם בם ואילך. אז על מה ואיחר השם בם ואילך? על זה שהם דיברו, על משה. ככה זה כשקוראים חומש. אומר הספורנו על המקום. שלא נכנעו תכף כמו שעשה דוד באומרו אל נתן חטאתי. הם לא אמרו חטאנו. השם הוכיח אותם, והם לא אמרו על השנייה חטאנו. והענן שר מעל האוהל, והנה מרים מצורעת כשלג. ויפן אהרון אל מרים, והנה מצורעת. ויאמר אהרון אל משה, בי אדוני, אל נא תשת עלינו חטאת אשר נועלנו ואשר חטאנו. הרי הם מיד אמרו חטאנו. מיד. הם ראו את מרים מצורעת, מיד אמרו, נועלנו וחטאנו. זה מיד, אבל זה לא היה מיד, מיד. ואי חרף השם בם וילך, על מה חרה פה? היו מיד צריכים להגיד חטאנו. הם לא אמרו מיד, מיד. לקחו, קח להם עוד דקה, עוד שנייה, לא יודע כמה עבר שם. זו הייתה התביעה. ואי חרף השם לא על הלשון הרע. הוואי חרף השם היה על זה שהיה איזשהו בעדינויות של אהרון ומרים, אז זה גבוה לנו. הם לא ברוכתנו. לקח להם עוד רגע אחד להגיד. הייתה תביעה, על זה כעס השם. מזכיר לכם את ה... כמו בחטא העגל. לא העגל היה הבעיה. הקישין עורף היה הבעיה. עם כשעורף. אמר רב קרוספידאי, אמר רבי יוחנן, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. אחד של רשעים גמורים, ואחד של צדיקים גמורים, ואחד של בינוניים. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים. ראש השונה. רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה. בינוניים תלויים ועומדים מראש השנה ועד יום הכיפורים. זכו נכתבים לחיים, לא זכו נכתבים למיטה. בגמרא כתוב שהבינוניים עומדים תלויים עד ליום הכיפורים, זכו נכתבים לחיים, לא זכו למיטה.
לא כתוב זכו במה, מה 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 זה זכו בפיס, מה זכו, מה זה, מה מה היו תלויים ועומדים, מה עכשיו, מה קורה בעשרה ימים האלה, מה זו הזכייה הזו. איפה שהגמרא לא הסבירה, הרמב״ם על המקום מביא את הגמרא, לא בלשון הגמרא, אבל הוא מבאר. כך בכל שנה ושנה שוקלין עוונות כל אחד ואחד מבאי העולם. עם זכויותיו ביום טוב של ראש השנה, מי שנמצא צדיק נחתם לחיים, ומי שנמצא רשע נחתם למיתה. והבינוני, תולין אותו עד יום הכיפורים, אם עשה תשובה נחתם לחיים, ואם לא נחתם למיתה. בינוני, חצי חצי, צדיק גמור, רשע גמור. בינוני, חצי חצי, מה אמור פה להכריע את המצב? עשרה ימים, תשובה, אומר הרמב"ם. וכאן יש שאלה. הגמרא מבארת את י"ג מידס, י"ג מידות, ורב חסד, רב חסד באמת, ורב חסד. הלל אומר, מה זה ורב חסד? מתה כלפי חסד. אדם שהוא חצי חצי, אז הקדוש ברוך הוא מתה לצד החסד. הוא עושה חסד, תן ג'סטה. אתה חצי חצי, נתה לך לצד חסד, שמיטיב איתנו. אם הוא בינוני, אז למה תלוי ועומד עד ראש השנה? ורב חסד, מתה כלפי חסד, נפטר הבעיה, לא? למה בינוני עומד תלוי? למה הוא צריך תשובה? בלי תשובה, חצי חצי, מתה לחסד, נכתב לחיים. שאלה ראשונה. שאלה שנייה, זה גמרא, זה תוספתא. רבי שמעון בן אלעזר אומר, בשם רבי מאיר, לפי שהיחיד נידון אחר רובו, והעולם נידון אחר רובו, לעולם יהיה אדם רואה את עצמו, כן, אדם דנים אותו מה הרוב שלו, רוב טוב או רוב רע, העולם, רוב רע, רוב טוב, לפי הרוב. לעולם יהיה אדם רואה את עצמו חציו זכאי וחציו חייב, ואת העולם חציו זכאי וחציו חייב. עשה מצווה אחת, הגמרא בקידושין מביאה את הברייתא הזאת. אשריו, שיכריע את עצמו ואת העולם לקו זכות, עבר עבירה אחת, אוי לו שיכריע את עצמו ואת העולם לקו חובה. אדם תמיד צריך לדמיין את עצמו שהוא חי, העולם, כל העולם חצי חצי. עכשיו זה חורבן או שיקום? תעשה מצווה קטנה, אתה מכריע על קו זכות, עבירה, אוי, שם ישמור הכל עליך, בגללך. אתה החרבת את העולם, אתה הקש ששבר את גב הגמל. מה כתוב בגמרא? שבעצם מצווה אחת מכריע. אז אדם בינוני, שהוא עכשיו נמצא בין ראש השנה ליום כיפור, הוא בינוני, הוא חצי חצי. למה צריך לחזור בתשובה? שיעשה מצווה אחת, יכריע לקו זכות. רעיון, אה? תשובה זה קשה. שיעביר ילד, שיעמוד כאן במעבר חצייה בבוקר, יעביר ילדים את הכביש. יכריע, עושה חסד, יכריע את העולם לקו זכות. את עצמו, בינוני, עסקה מצוות, סוגר את הסיפור. תשובה, למה צריך תשובה? קרא כתוב, הרמב״ם אומר, פוסק, עשה תשובה, ניצול, לא, לא. כי כאן לא מדובר על חצי חצי שעושים שני סלים, כמו בציורים, חצי חצי, זה לא הולך ככה, זה לא החצי חצי. אומר הרמב״ם, ושיקול זה, השקילה הזו, אינו לפי מניין הזכויות והאבונות. לא שומעים פה כמה לב עם כמה עשם ועושים אחד על השני, לא זה. אלא לפי גודלם, יש זכות שהיא כנגד כמה אבונות, שנאמר, יען נמצא בו דבר טוב. ויש אבון שהוא כנגד כמה זכויות, שנאמר, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. חטא אחד יכול לאבד אפילו הרבה זכויות. ואין שוקלים אלא בדעתו של כל דעות, והוא היודע היה חורכין הזכויות כנגד האבונות. וזה אנחנו ראינו, יש לנו עבירה יותר חמורה מחטא העגל, עבודה זרה זה אחת מגיעים על עבירות חמורות. עכשיו זה לא סתם חטא העגל באיזה מנזר נידח במדבר יהודה. בהר סיני. עוד ההר בוער באש, משה רבנו עלה, ההר עוד בוער באש, מתן תורה, כן? עוד כולם תחת הרושם, מתחת להר עושים עגל, אל אלוהיך ישראל. מה לפני הרבה יום, אתם ראיתם מה שאף אחד לא ראה, אתם. איך עגל? יש משהו יותר גרוע מזה יכול להיות? אין יותר גרוע מזה. חז"ל משווים את זה, עלובה, קלה, מזנה תחת חופתה. קלה שבחתונה שלה, עושה שם בחופה, עם מי ש... שוגעת. זה אין יותר גרוע מזה, זה חולה. עם ישראל תחת החופה, הלכו לאלוהים אחרים. לא הגיוני. לא, על זה, לא, אבל לא זה היה העניין. לך רד כי שחטא עמך. עשו עגל, אמרו אלה אלוהיך ישראל, והסבחו לו וזה.
טוב, תרד, נגמר הסיפור, אז לא רוצים, לא, בלי טוב, אין תורה, לך רד. אחר כך, ויאמר השם אל משה, הנה, ראיתי את העם, הם עם קשה עורף, ואתה, הניחה לי, רוצה לחלות אותם. למה? כי הם קשה עורף. בורא עולם, כשהוא שוקל את האדם, את המצוות ואת העבירות, זה לא לפי כמה עבירות עשה, או כמה מצוות עשה. אלא הוא מסתכל עליו, איזה סוג אדם זה? זה אדם שהכיוון שלו אל הבורא, או אל הבריאה? הוא בראשית ברא, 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 הכל בחוץ. או שזה האדם שלו, הוא מחפש את אלוקים בבריאה. מה הכיוון שלו? צדיקים גמורים? זה צדיק גמור. אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. מה זה צדיק גמור? מישהו יגיד, צדיק גמור. זה לא הכוונה צדיק גמור. הוא לא גמור, הוא בסדר גמור. הוא בכיוון נכון, זה נקרא צדיק. עבירות תמיד יש, אבל הכיוון נכון. במידה שלו, במידה שלו, הוא אדם שיודע לשמוע לבורא עולם, הוא יודע להשתנות, הוא יודע להקשיב. אז גם אם הוא עושה שגיאות, בורא עולם יודע, בעבירות בורא עולם יודע לטפל. אבל התפקיד שלנו, מה השם אלוקיך שואל מי מחכים לירא את השם? איפה אתה בן אדם? אתה מפחד מאלוקים או שאתה מפחד לא יודע ממי? אתה בן אדם, זה הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. בורא עולם יודע להסתדר עם הכל, יש משהו אחד שזה האדם, העבודה שלו. איזה סוג אדם אתה? איזה סוג בן אדם אתה? אתה כזה או כזה? יש צדיק גמור, יש רשע גמור, אולי לא רואה ממטר. רשעים חזל אומרים, רשעים שבישראל מלאים מצוות כרימון. אז איך הוא רשע גמור? מלאים מצוות כרימון ורשע גמור? כן, הוא עושה מלא מצוות, אבל הוא עושה... אבל הוא עושה מה שהוא רוצה. הוא בן אדם שהוא חסר תקנה. זה נכון שהוא עושה גם הרבה מצוות, אבל הוא אדם חסר תקנה, האיש הזה. זה רשע גמור. ויש את הבינונים, ולכן אנחנו נידונים כבינונים. הבינונים זה כל אלה שלא סגורים על עצמם. אנחנו, כשאנחנו כועסים, אנחנו כועסים כאילו אין אלוקים. וכשאנחנו לפעמים עושים מצוות, וככה מתעורר בנו איזשהו רצון טוב, אנחנו כמו צדיקים גדולים גדולים גדולים. ברגעים מסוימים אנחנו יודעים להפיק מעצמנו ממש רמות גבוהות מאוד של עבודת השם. אתה אומר, בוא נה, בן אדם הזה טיפוס מעניין, יש לו פיצול אישיות, הוא לפעמים כמו שטן, לפעמים הוא... וגם אנחנו מודעים לברוך הזה שלנו. אך אנחנו אומרים, תשמע, אני... תמיד אני אומר לכם את זה, שאני אדם, אתה אדם טוב, הוא אומר, באופן עקרוני כן. למה רק באופן עקרוני? למה לא באופן מעשי? כי באופן מעשי אנחנו לא אנשים כל כך טובים. באופן עקרוני אנחנו כן. אנחנו מזהים את עצמנו כרוצים מאוד להיות טובים, אבל איך אומרים, רוצה ולא יוצא. זה לא יוצא לי תמיד. ולפעמים שאנחנו מתנהגים בצורה לא נורמלית, אחר כך אנחנו מרגישים מאוד לא נעים, ואנחנו אומרים למי שהיה שם, תשמע, אל תראו אותי ככה, זה לא אני. מה לא אתה? זה מצולם. זה אתה, אתה. זה אתה, כמו מוספר, חביבי. זה אתה, אתה, אתה. לא, לא, אתה לא מבין, זה לא אני. תכיר, זה לא אני. לא, לא, זה אתה, זה אתה, זה אתה. אבל... אני אדם אחר. אתה יודע גם להיות אדם אחר. זה נכון. אנחנו יודעים להיות כאלה, ויודעים להיות כאלה. אז מה אנחנו? בינוניים. אנחנו בינוניים. וזה לא כל כך... הבינוני, ההגדרה שלו, זה לא בכמה עבירות או כמה מצוות. זה רק בעולם יודע לבדוק. זה הנטייה בלב, התכונה הזאת היא עמוקה בנפש. איזה סוג אדם אתה? אתה בן אדם שמתפרע ומתזורם עם כל העולם. אתם יודעים, לזרום תמיד, זרום, זרום. לזרום זה רק... מים זורמים רק למקום נמוך יותר, אף פעם לא גבוה. לזרום תמיד זה לרדת. זה זרום, או שאתה אדם שדע לאסוף את עצמך לכיוון ה... בראשית ברא אלוקים, את השמיים, אלוקים. ואנחנו גם וגם, אנחנו גם לפה וגם לפה. איתים ככה, איתים ככה. לא סגורים, אנחנו בינונים. לכן כולנו עושים את הסרט עם התשובה, אף אחד מאיתנו לא יגיד עצמו, לא, אני כבר סיימתי, אני כבר ראש השנה, אני כבר גמור. ראש השנה, אני מהצדיקים. אני בטוח. אני לא צריך עשרת ימי תשובה, לא צריך כיפור, לא צריך שום דבר. אין מי שיכול להגיד את זה, למה? אתה אולי, אם אתה אומר את זה, אולי אתה מפגר גמור. אתה לא גמור, אתה ככה וככה. מי יכול להגיד צדיק גמור? אז אנחנו עמוק עמוק עסוקים בפרשייה הזאת. עכשיו, אתם תראו ש...
המון המון מדברים איתנו, יש לך מלא עבירות, יואו, כמה עבירות אדם עשה חשבון, כמה הוא עשה השנה, השם ישמור, רק התחיל לספור, תעזבו את כל העבירות. רק עוון ביטול תורה, כל רגע ורגע שעבר. זה רק צמרמורות על יום אחד. אם תלמוד תורה כנגד כולם, אז ביטול תורה כנגד כולם. ביטול תורה זה כמו קחו כל העבירות שעשו, שיהיו, שזה, כל העבירות שהיו, כל הרשעים הגדולים, מאז אדם הראשון, עד שיבוא המשיח, כל העבירות, שימו בסל. אחר כך מצד השני, שימו שנייה אחת של ביטול תורה שלכם, זה יותר מכל. אדם רק שומע את זה, עכשיו תספרו כמה שניות ביום, היה לנו, פחד, שנה. זה למות עוד לפני שמתעלפים. אז אנחנו בלחץ, אנחנו לא רק בלחץ, אנחנו מיואשים מתשובה. אנחנו מגיעים לראש השנה, כאילו על כורחנו, אתה צריך לעזור בתשובה, אני אומר, מה לעשות, יאללה, רק שיעבור היום הזה כבר. ומי שלא אומר את זה, אז חושב את זה. ומילא חושב את זה, הבעיה שאנחנו מרגישים את זה. בעמוק בלב, יאללה, רק שיעבור היום הזה. תן לי כבר סוכות, נגמור עם זה. אין מה לעשות, זה מגיע מייאוש, אנחנו מיואשים. צריך לדעת. התשובה זה אור גדול. תשובה זה נכון שיש לחזור בתשובה על כל העבירות ועל כל הזדונות ועל כל הדברים. זה באמת גדול, זה באמת גדול. אבל יש משהו עוד לפני כן, הקדמה לכל הפרשייה של תשובה, הקדמה של עשרת ימי תשובה. שאדם יושב עם עצמו, מגיע ליום הקדוש, ואומר לי, בעולם, תראה, בואו נשים בצד רק כל מה שהיה. מפחיד, מפחיד לחשוב על זה. רגע, בוידוי אני אדבר איתך על זה. אחר כך. אבל אדם יושב עם עצמו, מול הבורא עכשיו מדבר איתו, אנחנו אומרים, מלב אל לב, ואומר לבורא עולם, אני יודע איפה הדפקט, הדפקט הוא שאני תקוע. אני תקוע, מה שאני טוב אני טוב, מה שאני לא טוב אני לא טוב. לפעמים אני מתגבר על הרע, לפעמים אני גם נופל בטוב, אבל בסך הכל הסיסטם די ברור, אני די צפוי, מי שמכיר אותי טוב יודע בדיוק מה אני אעשה אם יעשו לי משהו. אם אני אראה זה, מגיע מישהו, צריך זה, זה, לך תבקש ממנו, הוא בטוח יעזור לך. אני יודע מה הוא יעשה. הוא שומע דבר כזה, הוא טיפוס הזה. אמרו, לא, אל תיגש. אם יש לך בעיה אחרת, הוא יעזור לך. אנחנו יודעים, כל אחד אנחנו די צפויים, כי אנחנו תקועים. קשי עורף. מי שקצת מבין, מכיר את השני, כבר יכול ל... ואדם על עצמו, אדם יודע בדיוק, אני יהיה שם, הוא יודע מה יהיה. אני יהיה שם, אני יודע מה יהיה. אז אדם יושב עם בורא עולם, אומר, אני את זה אני רוצה לשנות. אני רוצה לעבוד על התכונה הזאת. יש בורא לעולם. עכשיו בואו ניכנס לאווירה שלהם, דיברנו בשיעור הקודם. לא רק דיברנו, אתם בסידור אומרים זה מראש השנה. כל הזמן מלך, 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 מלוך. עסוקי בסוגיה של מלך. סוגיה של מלך זה בדיוק זה הקשה עורף. כשעומדים מול מלך אין קשה עורף. הדבר הראשון שעומדים מול מלך זה קריאה והשתחוויה. גם היום. כן, העולם רעש וגעש, אובמה נפגש עם מלך סעודיה והשתחווה לו. מה זה? נשיא המעצמה, משתחווה, לערבר. ערבי, משתחווה לו. תמיד לפני מלך, זה גינוני הכבוד. השתחוויה זה ביטול. אדם זקוף, ואדם שהוא משתחווה, מבטל את עצמו. מראש השנה אנחנו עסוקים בקודם כל לעשות סדר. מה למעלה ומה למטה, מי נגד מי. עם כל השנה אני מלך, מראש השנה המלך הקדוש, לא אני. המלך הקדוש, לא אמרת, תחזור מהמילה, כל התפילה. התחלת עוד הפעם, ועוד פעם שכחת. עוד הפעם תחזור, ועוד פעם שכחת. עוד הפעם תחזור, עד שתגיד את זה כמו שצריך. המלך הקדוש, זה מעכב, זה מעכב. המלך המשפט, לפי מרן, זה גם מעכב. אבל אמרתי, מלך אוהב צדקה. אומר מרן, לא מספיק לי מלך אוהב צדקה. תחזור, המלך המשפט, תחזור. תחזור, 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 מלך, מלך, מלך. אם הוא המלך, אז מה אני? זה עבודה. זה אמור, איך אומרים, זה מסאז' לעורף שלנו, התקוע. כן, אנחנו תקועים, כי אנחנו נותנים יותר מדי הרבה, זה אני, קבל אותי כמו שאני, זה אני, זה אני. זה אתה, אם מישהו עמוד אליך עם אקדח, אגיד לך, תעשה את זה כמו תתלה, תעשה מה שיגידו לך, כי אתה תפחד. אתה עומד מול מלך, אתה מתחיל לנהג אחרת. אתה מדבר אחרת, אתה נראה אחרת, אתה עומד אחרת, אתה הכל אחרת, אתה לפני המלך. זה 10 ימים. זה 10 ימים שבין ראש על יום הכיפורים. דרשו השם בהימצאו. קראו ביותו קרוב. אומרת הגמרא, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב,
זה 10 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. בורא עולם מתקרב אלינו. מה זאת אומרת? הוא יוצא כביכול, יש כזה מושג שנקרא מלך על כיסאו. יש מלך במדינה, יש מלך במלחמה. זה שלבים. מלך במצב סטטי רגיל, הוא לא יוצא מהארמון. הוא לא נגיש להמונים. הוא בארמון, הוא על הכיסא שלו. רק בודדים יכולים להיכנס, כמו רישיון, לקבס לארמון, לראות את המלך, פגישה עם המלך, לדבר עם המלך. אבל המלך לא נגיש. זה כל השנה. יש אירועים מיוחדים שבהם המלך יוצא להמונים. זה מלך במדינה, המלך יוצא. זה הימים האלה של ימי התשובה. דרשו השם בימצאו, קראו ביותו קרוב. זה כמו שהמלך להבדיל, המלך בשר, ברכב הרחוב, אתה יכול לצעוק לו, אדוני המלך, אני צריך עזרה. אז יכול לעצור את המרכבה, מי אמר כאן שהוא צריך עזרה? שמוע אותו. ככה האיש הזה בחיים לא יכול להגיע למלך. דרשו השם בימצאו, קראו ביותו קרוב, יעזוב רשע דרכו וישעה בין מחשבותיו, וישוב אל השם וירחמיו ואלוקינו כי הרבה לסלוח. כך אומר הנביא ישעיהו, זה הימים האלה. יש מלך במלחמה. מלך במלחמה זה כשהמלך מוציא את החרב מהנדן ויוציא עם הצבא שלו ועושה סדר, פוגע במי שלא בסדר ועושה דין. זה ראש השנה ויום כיפור, זה יום הדין, שזה הכי מפחיד. אנחנו בימים האלה אומרים, המלך, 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 המלך יצא למדינה, המלך יצא למלחמה. הוא מראה את עצמו, הוא עומד מולנו. איזה פחד. אבל כל הפחד הזה הוא לא בא בשביל שנפחד. הפחד הוא בעצם הכלי שדרכו מה יעשה לנו? ירקח לנו את הצוואר. תפסיק כל הזמן לחשוב מה אתה רוצה, מה אתה רוצה, וזה אני וזה אני. תשתנה, תשתפר. תחזור בתשובה. זה לשנות התכונה בנפש. וזה עוד הרבה לפני על חטא ועל חטא ועל חטא ועל חטא ועל חטא, על כל העבירות שעשינו. זה עוד הרבה לפני. זה הפתיח. איזה סוג אדם אתה? איזה סוג אדם אתה? כל המצוות, כל המצוות הן בעצם מונעות את האדם מחטאים, מקדשות אותו. גם מצוות תשובה היא מונעת מחטאים. היא מקדשת את האדם. זה האדם שבורא עולם, הוא לוקח אותו בחשבון כל הזמן, כי הוא מקשיב כל הזמן מה השם רוצה. הוא לא כל הזמן מה שהוא רוצה, הוא לא תקוע. הוא גמיש. אבל למצוות תשובה יש לה מעלה על כל המצוות, שיודעת גם לנקות את מה שמלוכלך. מצוות אחרות, אין, עבירה מחווה מצווה, מצווה מחווה עבירה. מצווה מצווה, עבירה עבירה. תשובה יודעת לנקות. אדם שנכנס לעולם הזה של תשובה, אז הוא נכנס לתוך המכבסה הענקית שבורא עולם פותח בימים האלה, וזה מצוות התשובה של יום הכיפורים, לפני השם תתארו. אז אנחנו בתור אנשים, שתמיד אני אומר לכם את זה, אנחנו ענקים בקטנות שלנו. אנחנו יש לנו השגות גבוהות בטמטום. השגות גבוהות, באמת. אנחנו ממש, כנראה מאז בריאת העולם, עוד לא היה ענקים בגמדות כמונו. גמדי הגמדים, קטנים קטנים. וכשנכנסים לפרשה הזו של תשובה, זה קשה, זה מפחיד. אנחנו באמת מיואשים מזה. כל הדרשנים הרגילים שאתם שומעים, חוץ מלייאש, הם לא עושים משהו. אמיתי. זה מייאש. אני יודע את זה גם, אני שמעתי דרשות כאלה מאות ואלפים. זה מייאש, אתה אומר, טוב, כי הרי ככל שהוא דרשן טוב יותר וצודק יותר, מביא חזל, מביא זה, אתה מבין עד כמה העסק אבוד. אבוד. אז מה יהיה? באמת מה יהיה? והדרשן צועק, מה יהיה? ואתה אומר לך, מה יהיה? יו, מה יהיה? באמת מה יהיה? זה פחד. אבל התשובה היא גם לנו. אז בואו נחשוב, כן, ניקח את כל הדרשות האלה ונכנס על הקונטקסט הנכון. מה בעצם על מה מדברים? תשובה, מה זה תשובה? גמישות, יכולת להשתנות. אתה מסוגל לעמוד מול בורא עולם ביום הכיפורים ולפתוח את הנושא הזה, להגיד, אני מוכן להתגמש, איפה, מה, כמה, נעשה מסע ומתן, נראה מה אפשר, מה אפשרי, מה אני מסוגל. הרי בורא עולם יודע בדיוק עד כמה אנחנו קטנים. זה לא שזה פשלה, הוא ברא אותנו ככאלה. אז זה לא סוד, הוא יודע עם מה יש לו עסק. הוא בדיוק מכיר אותנו, בדיוק, לא, מה זה מכיר? הוא חתום על הפטנט, שזה נקרא אנחנו. הוא ברא אותנו. בדור הזה, במצב הזה, בגובה הזה. זה אנחנו ברואים שלו. כן, שלא נעמוד מול בורא עולם ונהיה כמו כופרים ביום כיפור, נגידו, בורא עולם לא נעים, אתה לא יודע מה עשיתי. הוא יודע. הוא יודע, לא להגיד, אתה לא יודע. הוא יודע. אתה יודע, רזה עולם, אתה יודע הכל. זה הקדמה לבידוי. אתה יודע הכל.
הוא יודע הכל, הוא יודע מה אנחנו, מה עשינו, מה אנחנו רוצים לעשות. הוא יודע גם כמה אנחנו רוצים שכבר תגמר התפילה. הוא יודע הכל. הוא יודע הכל, הכל. אבל להגיד לבורלם, בתוך כל מה שאתה יודע, אני מזהה, כן, איפה הבעיה? אני כבר עשרה, אם אני מנסה להיכנס לדבר הזה, לעשות סדר בעולם. אתה המלך ואני לא המלך. ואשר על כן, בורלם, אני רוצה להתגמש. אני רוצה להיות טוב. זה פותח את הפתח, פה אנחנו נכנסים לעולם של תשובה. נכנסנו לעולם הזה, ניצלנו. גם אם לא חזרנו עכשיו על כל העבירות שלנו בתשובה. כי זה גדול עלינו, באלף מידות, לא במידה, באלף מידות. השם יעזור, השם יודע לחפר, אבל הוא מחפר לשווים. אתה אומר, אבל איך אני יכול לשוב? כנס לטריטוריה של השווים. תעמוד אחרון בתור, לא נורא, אבל אתה בתור של השווים. אתה במסלול הנכון. מה זה, איך עולים על המסלול הזה? אתה מוכן לגלות גמישות, אתה מוכן להתחיל טיפה לשמוע, לעשות סדר, ולעמוד מול בורא עולם ולהגיד, אני בעניין, כל ההלכת, הלכת, הלכת, הבור כל הבוקסים, זה למה זה בא? זה בא שבסוף, בסוף, אדם קצת ככה, להגיד עצמו, צריך לעשות משהו. אנחנו לא בדרגות שאדם הראשון, 130 שנה, ישב עשה תשובה. אנחנו לא יודעים 130 שניות לעשות תשובה. אבל אנחנו כן בהחלט יכולים, מסוגלים, זה בהחלט במידות שלנו. לפתוח את הנושא הזה, אדם בתוך עצמו, לשבת ביום כיפור, כן, החזן יזמרר, ואתה תשב עצמך רגע, ותחשוב, לפחות כמה שניות ביום הזה, בעולם אני תופס את הדפקט, אני תקוע. אני לא רוצה להיות תקוע. אני חייב משהו לשנות. רבי סול סלנטר אומר, לעבור בעשרה הימים האלה, ולקחת איזה פגם קטן קטן, הכי קטן שיש לנו, ולשנות אותו, לתקן אותו. לא עכשיו להתפרס על כל הדברים, אני צדיק, אתה לא צדיק. קח משהו קטן שהכי קל לך, הכי קל, תשנה אותו. מה העניין בזה? תחשבו שבן אדם יבוא עכשיו, נגיד הוא נוטה לידיים ככה במהירות לפני הזה, עכשיו הוא טיפה מקפיד שהמים ישפכו טוב על היד כמו שצריך. טיפה מקפיד, הוא משנה את זה. הוא אומר, ברור, בזכת השם, מעכשיו, מקפיד, אתה לא יודע, מה זה קל? כלום, דוגמה. יש מלא דברים כאלה. אתה אומר, כן, אבל ביחס לבעיות שיש לי, זה כלום. כאילו, מה רבי ישראל נתן פה? זה אפילו לא פרס ניחומים. אני מפחד מכל אתה, יש לי תיקים, תיקים, אתה אומר לי, אתה לידיים, יש לי תיקים. בורא עולם עם החטאים יודע להסתדר. את חטא העגל הוא לא... חטא העגל! יש לך חטאים וחטא העגל? תרגיע. חטא העגל, הכליה לא הייתה על חטא העגל, הייתה על הקשי עורף. טפל בקשי עורף. אם אתה בן אדם שיודע להתחיל להשתנות, אתה מראה, אני יודע להשתנות. יש הלכה, שולחן ערוך, איך נוטלים ידיים? אני מקפיד. יש הלכה, איך מפללים, איך אומרים ברכה, איך מכוונים. ברכה אחת ביום, אחת להגיד שם השם, לכוון, שם השם, פעם ביום. קשה, לא להגזים. לחתוך במילים בפה, לקרוא קריאת שמע ולהשמיע לאוזנו, לכתחילה. עדיין דברים קלים, אתה כבר בתפילה, אתה כבר אומר. תן, תרים את הווליום טיפה, לא. תעשה טיפה ווליום, מה יש? לא קשה. חסר הלכות, חסר מה? דברים קלים, קלי קלות. תיקים הכבדים נעזוב רגע. הדברים הקלים, מה העניין בזה? העניין בזה שאתה מראה שאתה מוכן להתכופף, יש לך הרגלים, אני רגיל ככה, ואני עכשיו עושה נגד הרגלים שלי. למה? כי יש בורא לעולם. נכנסת לתור של החוזרים בתשובה. אתה אחרון בתור. אתה כזה קטן, לא רואים אותך בכלל בתור, אבל אתה שם. אתה כבר שם. אתה נכנסת למכונת כביסה הענקית הזאת שנקראת יום הכיפורים מחפר לשווים. אתה כבר במכונת כביסה. בורא עולם החטאים יודע להסתדר, כי לא אכפוץ במות המת, כי אם בשובו מדרכו, ואתה נכנסת לשובו מדרכו, ובעזרת השם, תקפיד על זה, מצווה גוררת מצווה, אתה תתקדם, אתה תגדל. ככה אתה היום בגיל 17, יש גיל 19, יש גיל 29, גיל 39, 89, גדלים עם הזמן. אבל נכנסת למסלול הירוק, אתה לא במסלול האדום. זה יום הכיפורים שאנחנו יכולים לעשות איתו משהו, וזה חשוב. בנפשנו הדבר, בנפשנו הדבר. וצריך לדעת, צריך לדעת, הדרשו השם בהימצאו, קראו, ביותו קרוב, זה לכאורה משמש לשני הצדדים. צד אחד זה, ברור עולם שופך בעשרים האלה הרבה סייעתא דשמיא. כן, מי שיש לו נשמה יכול להרגיש יותר קל בימים האלה, מי שרוצה להתחזק יותר קל לו.
מאשר סתם בזמנים רגילים. השם מסייע. ביותו קרוב, הוא קרוב אליהם, הוא קרוב. כל השנה זה קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. מי שקורא לו באמת. בימים האלה גם מי שלא קורא, הוא קרוב לכולם, הוא נגיש. רק תגיד מילה, בוא. קל בימים האלה, זה יותר קל. אז זה סיוע גדול. מצד שני, מי שנמצא בתוך הימים האלה, והוא משחק אותה כאילו כלום, כמו רגיל עכשיו. רגיל. אין עשרת ימי תשובה. אין תשובה, אין עושה כזה בכלל. רגיל, הכל רגיל. אמרנו, תקשיב, המלך מסתובב פה, הולך הלוך חזור, הלוך חזור, הוא מחכה שתשים לב. ואתה משחק שאתה לא רואה אותו? יש לך קשה עורף גדול מזה? כמו שזה סייעתא דשמיא הגדולה ועזרה גדולה לנו, הימים האלה, שלא יהפכו חלילה להיות לנו למחייב. זה ממש מחייב אותנו, הימים האלה לבוא, כל אחד יתפוס לעצמו משהו, משהו קטן אפילו. הנביא ירמיה אומר, וזה אני מסיים, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. הקדוש ברוך הוא אומר עם ישראל, על מה אני אשפוט אתכם? על החטאים? לא על החטאים. אלא על זה שאתם אומרים לא חטאתי, אני בסדר. על זה אני שופט אתכם. אומר המלבים, תראו מה זה עומק של המלבים לקלוט, מה כתוב בנביא? לכן הנני נשפט אותך, בייחוד על מה אני אשפוט, והוא אשפוט אותם לא גם על החטאים, אבל בייחוד, במיוחד על זה שאתה קשה עורף, אתה אומר, לא חטאתי. ורוצה לומר, אני צריך להישפט ולעמוד בדין, כי את באה בטענה נגדי ואומרת, לא חטאתי. כאילו אנוכי הנשפט ויש לך טענות נגדי. וזה דבר שצריך להיזהר ממנו מאוד בתפילות של ראש השנה ויום הכיפורים. בן אדם עומד ביום הכיפורים, ואם הוא לא יודע להתחרט ולהרגיש שהוא לא בסדר, הרי המציאות בעולם והמציאות האישית של כל אחד מאיתנו, יש לנו בעיות, יש לנו תרדות, יש לנו קשיים, ניסיונות, לא פשוט לאף אחד. כשאדם מרגיש שהוא בסדר, אומר לא חטאתי, אז בעצם יש מישהו אחר שפה לא בסדר. מי זה? בורא עולם. אז למה היה קול על הפנים? הנני נשפט, אומר הקדוש ברוך הוא, נשפט אותך, נשפט זה לא שופט את עם ישראל. אני נשפט, אני הנשפט, אומר בורא עולם, על אומרך לא חטאתי. אדם שהוא קשה עורף, תראו מה זה עומק. אדם שהוא קשה עורף, הוא תקוע, אומר, ככה, אני, זה קרה בסדר, זה קרה בסדר, תרגיע, הכל טוב. תראו שהרבה אנשים כאלה, אתם מכירים כל אחד מכם בסביבה שלו, דתיים, מסורתיים, לא משנה, ככה אני, ככה אני, עזוב, אתה אומר לו, תשמע, כדאי. תרגיע, אני ככה, אנחנו ככה, זה, עזוב, ככה, כשעורף, לא זז, תקוע. מישהו כשעורף, אז הוא אומר שהוא בסדר, אז למה הכל לא בסדר? הוא לא בסדר. אומר בעולם, אתה הופך את המשפט עליי, זה חמור מאוד, זה חמור מאוד. לקבל את הדין. זה כל זה, כל מיני דרגות והדינויות בהרגשות, אני אומר, בסידור כתוב הכל, כל מה שאני אומר לכם עכשיו, הכל כתוב בסידור. תחפשו, תחשבו אותו מה שמעת לכם, תראו את זה כתוב באותיות בסידור. כל הנוסחים. זה כתוב. גם מי שלא מוצא את זה בתוך הסידור, אבל תחשבו על ההרגשות האלה ביום הכיפורים, אל תפספסו אותם, כן? וגם מי שלא תפס את זה כל יום הכיפור, אז בהשם או האלוקים, לא משנה, בסוף, בנעילה, תפסו את זה. על מה תחשבו? תחשבו, אתה אלוקים, לא אני. לא אני. יאללה, אני משתנה. כמה, לא יודע, יהיה לי קשה, אני מכיר את עצמי, אבל אני מוכרח, משהו. ולהרגיש לא בסדר. להרגיש לא בסדר, לא להיות קשה עורף. קשה עורף אומר, אני בסדר, לא חטאתי. כל טוב, ככה צריך. תל תגיד לי. אוזן, נשמוע לכל בורא עולם. הלוואי ונזכה. שיהיה גמר חתימה טובה לכולם.